איזה קור, יו. קר מאוד הבוקר. תגיד פה זה 5 מעלות לפחות באזור פתח תקווה. הריצה פה היא ריצה לאורך פסי הרכבת. הוא מסלול שהוא מגיע לגשר שמוביל אי הרכבת. גשר של מוליך להר הזבל הגדול של פתח תקווה. תופס את גבעת הזבל הגבוהה של פתח תקווה. בואי זה עלייה. כל נוף של כל ה... טוב, זה הנוף יש מגבעת הזבל הגבוהה של פתח תקווה. שם שמורת ים המושבות, שתם המושבה, שתם הטרידינג, רמת שרון, עוד השרון, ההר בגבעת הזבל של עוד השרון שם. הירידה מגבעת הזבל הגבוהה של פתח תקווה. כיוון נחל שלילו, יש פה מעבר שלי ושל חזירה הבר. אפשר לראות את העקבות שלהם פה. הנה הם עברו פה היום בבוקר אפילו, אפשר לראות את זה. יש את העקבות שלהם פה. יש פה כל מיני סוגים של... זה העקבות של טן, זה העקבות של חזיר בר. הם עלו לכיוון ההוא. וזה נחל שלילו. שאין ממש הרבה ברירות חוץ מלהירטב. עבר פה שיטפון איזה יום, לא קופץ עד כך רחוק, אז פשוט טוב, אני ככה להירטוב אז בואי נשאלה. טוב, עליית הפטרון. פשוט אני היחידי שאני מכיר שעולה את העלייה הזאת, כמו שלא ספק אולי עוד כמה אנשים מספיק משוגעים כדי לעשות את זה. בכל מקרה יש אפשרות לעלות אותה, יש אפשרות גם לרדת אותה. לרדת אותה קצת יותר מסובך ביום שהכל חלק. יש פה זווית נכבדה של האזור. אין ספק שהנוף מגבעת הזבל של הוד השרון קצת יותר מרשים מהנוף מגבעת הזבל של פתח תקווה. הירידה הראשונה, הירידה השנייה נמצאת פה. רק שתבינו, אני 2 מטר גובה, הדבר הזה בגובה שלי זה השביל שיורד מהר הזבל, מאוד מאוד מיוחד. הבעיה שבסוף צריך לשים לב, יש טוב. אני רץ באמצע שדה חרוש בקלמים, ועכשיו אני לא מפנות ימינה עוד מעט לשרון כיום, נקל איזה כמה נחלים. בכל מקרה יש פה זימה נחמדה, זה לא מים לשתייה, זה מים שהם תוצרי טיפול בשפחים של מתקן טיפול שפחים של עוד השרון, אבל נחמד פה. הוא גם כמה ראשנים, לא ראשנים, סבנונים. טוב, המקום הזה, הקסום הזה, זה נחל הדר. ניסיתי מאוד לא להיכנס לבוצר. זה פשוט נראה כזה חלק. אמרתי, טוב, זה לא בוצר.
shit, man. Cause טוב, זה לא ציפיתי לראות עכשיו פה את הדבר הענק הזה, ולא יודע איך אני עובר אותו עכשיו. אפשר לבוא? שמע, מדהים הדבר הזה. טוב, פגשתי את אהוד. הקבלן ביצוע של רשות נחל הירקון, שמנקה פה את כל הנחל ומוציא את כל הזוהמה שהאדם זורק בטיולים שלו, והכל מגיע בשביל לים. זה אחד. טוב, אני אחרי פגישה עוד מעט, אני צריך לרוץ יותר מהר. בכל מקרה, ריצה של בוקר, ובעוד פתח תקווה ובעוד השרון.